יצא לך גרו גרדן חדש שהוא מאוד טוב, בסדר? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. גרו גרדן חדש. מה? איך זה קרה ביום אחד בכלל? אומייגאד, מה זה? מה קרה לי? מה נעשה? לא, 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 יואו, תראי כמה דברים יש לי. 60 מיליון כסף יש לי גם. מה, איך זה יכול להיות? 60 מיליון כסף?